רובנו קונים את מוצרי המזון שלנו בסופרמרקט גדול שהוא חלק מרשת ומוקם מקרבת ביתנו. סופרמרקטים כאלה מציעים לקונים בהם חוויית קנייה נוחה יותר, מוזיקת רקע עכשווית ומיזוג אוויר. חלקם, כמו זה בו אני נמצא כעת, פתוחים 24 שעות ביממה. כדי ליהנות מנוחות הקנייה הזאת, הקונים מוכנים לשלם מחיר גבוה יותר. שיטת הקנייה הקונבנציונלית, כפי שהיא מוכרת לכולם, היא אנשים שפעם ביום, פעם בשבוע, פעם בחודש, נכנסים לאיזושהי חנות מאוד גדולה, במרבית המקרים היא חלק מרשת, ועורכים קניות, ושיטות קנייה קונבנציונליות הן גם פונקציות של מקומות מגורים. זאת אומרת, אנשים בפרברים נוטים יותר לרכז קניות במקום אחד, בו כשאתה חי בעיר גדולה, אז חלק מההוויה היא גם לצרוך בחנויות קטנות. בסופרמרקטים מה שעובד מאוד חזק זה שטחי מדף. כל יצרן שרוצה לשווק משהו צריך לקנות שטחי מדף. ואז אתם הרבה פעמים משווקים כל מיני מוצרים שאין בהם שום צורך פשוט כדי למלא מדף. או הרבה מאוד מוצרים שאינם צריכים מקרר, שמים אותם במקרר, כי שטחי מדף במקרר עולים יותר, ואז מגלגלים עלינו הצרכנים את המחיר. מה שעוד בחנויות קונבנציונליות שרוב הקהל קונה בהם, יש הרבה מאוד תרגילים, כמו למשל לגרות את הקהל, לקנות ירקות במחירים שהם לכאורה מחירי שוק, ולטעון אצלנו יש שוק, ובו בזמן להעלות מחירים על מוצרים אחרים, מתוך הנחה שיש בה הרבה אמת, שברגע שכבר מישהו נכנס לתוך החנות, הוא יגיד, טוב, אז אני כבר אעשה את כל הקנייה, חסכתי על הירקות. קואופרטיבים הם בעצם אגודה של אזרחים שמתאגדים מרצונם החופשי. אצל חלקם יש נופח אידיאולוגי, כמו למשל לעודד חקלאות מקומית או או יצרנים מקומיים. אותם אנשים חוברים יחד, סוחרים מקום, יוצרים הסכמים עם חקלאים וספקים. הם מעסיקים לא הרבה מדי כוח אדם שעובד עבורם במשרות מלאות. הם מוזילים את עלות הצריכה בכך שהם מחסלים או הם ממתנים מעט את הפערים. ישנם קואופרטיבים שהוקמו כהתאגדות של צרכנים על מנת להוזיל עלויות. קואופרטיב כזה משתמשים הצרכנים ביכולת הקנייה שלהם על מנת להוזיל את המחיר עבור עצמם. קואופרטיב שכזה, שהוקם על ידי עמותת סינגור קהילתי, מטרתו להעביר את הכוח מידי הסוחרים לידי הצרכנים המאוגדים. מה שמביא אותי להקים קואופרטיב ובעצם ככה להיות מאוד מחוברת ומסורה לרעיון של קואופרטיב, זה שקודם כל האמונה שחייבים שתהיה אלטרנטיבה, שתהיה אלטרנטיבה למציאות הקפיטליסטית שבתוכה אנחנו חיים. רוב המחירים כאן יותר זולים מאשר במקומות אחרים, באחוזים ניכרים. יש כאן צורך אמיתי בשכונה ליצור אלטרנטיבה זולה של מוצרי מזון זולים, נגישים, קרובים לבית. זה דבר אחד. אבל בעצם מטרת העל שלנו בהקמת הקואופרטיב זה גם איזשהו מכשיר מבחינתנו לייצר סולידריות קהילתית, לייצר רקמה קהילתית, כשזה אומר שזה מאפשר קודם כל יצירת היכרות בין אנשים שעד היום היו רק שכנים ואמרו שלום שלום אחד השני, למרות שהם גרים דלת מול דלת 10 שנים. אז כשהם מגיעים כאן לקואופרטיב, הרבה פעמים הם מוצאים את עצמם ביחד בתורנויות. אני באה ברצון מכל הלב, עוזרת לסדר שחורה, לעזור לאנשים, איפה נמצא כל דבר. ברוך השם, בסדר. יש בעלי תפקידים בקואופרטיב. כל מי שחבר בקואופרטיב אמור לתת שעות של התנדבות. זה סוג של איזושהי עשייה לקהילה, שזה דבר שהוא חשוב, הוא טוב, הוא תורם בסופו של דבר גם לעושים בעצמם, לא רק לנתרמים. אנחנו בשכונה כמו קהילה שמשרתת את עצמה, ובכך חוסכת כסף. אנשים לא פעם משתמשים בצרכנות כדי להבחין את עצמן מקבוצות אחרות, כי כולם יושבים באותם בתי קפה וכולם אוכלים באותם מסעדות וכולם הולכים באותם פאבים. ואז העניין של אני חבר בקואופרטיב ואני קונה רק מצרכנים שמשקים את הכרוב שלהם במים שעברו טיהור וגדל על קומפוסט וכולי, זאת איזושהי דרך לסמן את עצמך חברתית, כי הרבה מאוד סממנים אחרים כבר הולכים ומתשתשים.
אלטרנטיבה נוספת הוא קופרטיב המוכרת תוצרת אורגנית. קופרטיב זה הוא ענפות בישראל וקיים בבאר שבע, בתל אביב וכן ביישובים רבים נוספים. אחד מהקופרטיבים האלה ממוקם כאן, בבית ספר במרכז ירושלים. אוכל אורגני זה מזון שלא עבר כל מיני תהליכי עיבוד, כמו ריסוס, כל מיני התערבויות שנעשות בצורת הגדילה, על ידי חומרים מעובדים. זאת אומרת שיכלו להיות איזשהם התערבויות בגדילה, אבל לא התערבויות שגוררות תהליך מעובד. זה נחמד שיש התארגנות כזאת, ולא דרך תיווכים, שיש אפשרות לפחות חלק מהמוצרים לקנות ישירות מהחקלאי, וככה לעודד באמת את החקלאות. רוב האנשים שמתעסקים בעניין החברתי-אקולוגי, הם מתעסקים גם בעניין הבריאותי. שהמשוואה בין להיות אדם שהוא חברתי, שהוא בריא, היא משוואה שהיא מחוברת אחת לשנייה. זאת אומרת זה דרך חשיבה, זה דרך חיים, זה לא איזשהו, לאכול מזון אורגני, הוא יכול להיות רק איזשהו פרט בריא בחיים, והוא יכול להיות כחלק מתפיסת עולם חברתית, קהילתית, כוללת. וזה מה שאפשר לראות כאן. חלק מהמוצרים פה הם גם מהשטחים, כלומר, אז זה גם דרך ספציפית שלי לעודד את החקלאות הפלסטינית. אנחנו לא מעוניינים כאן בהוזלת עלויות שגורמת מסחור רחב או משינוע מאוד גדול של מוצרי מזון. ברור לכולנו שעסק כמו סופר הוא עסק הרבה יותר רווחי, כי הוא מאגד בתוכו הרבה יותר אנשים והרבה יותר כמויות. הראייה שלנו אומרת שהעסקים הגדולים האלה הם אמנם יכולים להיות יותר רווחיים, אבל מה שהם, הנגזרות הנלוות שלהם, מה שהם יוצרים, אם זה זיהום שנגזר משינוע, אם זה גורם לשבירה של בעלי עסקים זעירים, כמו למשל בעל מקולת שכבר לא יכול להתפרנס משום שכולם הולכים לסופר, אז קואופרטיב כמו שלנו עונה על הצורך הזה. קואופרטיבים של מזון זה דרך של אזרחים לומר משהו על האופן שבו הם רוצים לקבל את האוכל, ואפילו ליצור איזושהי שותפות. כי כשאתה עובד בקואופרטיב כזה, אם אתה מסדר מדפים למשל, או אתה מפרק ארגזים, או אתה מנקה אחר כך, או אתה עוזר לאנשים להביא את הדברים עם עגלות, זה גם מקרין משהו על ההתנהגות שלך אחר כך, כשאתה יוצא כצרכן לחנויות אחרות, ואתה אומר משהו גם על מי שאתה. וגם האמירה הקטנה הזאת, אני רואה בה איזשהו צעד לא קטן כל כך לתרבות שהיא קצת יותר דמוקרטית, שקצת יותר מכבדת את הזולת, קצת יותר מקדמת סובלנות.